כן, אק זה אדם קדוש. אחרי זה עתיק. למה לא מתעסקים? מה? אין לנו השגה? אחרי עתיק, אריך. אחרי אריך, אבא. אחרי אבא, אמא. אחר כך זעיר אנפין. ואחר כך נוגדזה. נוגדזה. זן? דזה. דלת זין, ישיים על דזר אנפין. או נוגדזה זה נקרא זון. כן. בכתובים זה הופיע זון או זה זה זעיר אנפין, זון זה נוגדזה. אחרי זה, מזה התחיל יצירת עולמות. העולמות מתחיל אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. באצילות אין אידיאל. מה שאומר אותה אחר כך, שאומר אותה שזה הייתה נפילה, שבירת הכלים, זה ספירות שירדו מהאצילות לבריאה, זה נקרא שבירת כלים. כל אחד יש לו 10 ספירות. הספירות זה כתר חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, חוד, יסוד, מלכות. יש את השיטה של הרמח"ל, שהספירות יש בנויות, ויש שיטת הארי. הרמח"ל זה הכל הולך בקו אחד. הארי זה הולך 3 לשונות, כתר חוכמה בינה זה ראש. חסד גבורה זה הידיים, הגוף זה תפארת, נצח חוד זה השוקיים, הרגליים, והאמה זה היסוד, המלכות זה עטרת היסוד. ואז עושים עטרת היסוד, להוסיף את העורלה, להוריד אותה, בשביל לגלות את המלכות. זה הברית מילה. עכשיו, כל הספירות עצמן הן מחולקות גם בניקוד שיש להן. הכתר יש לו ניקוד קמץ. קמץ זה קו עם עוד קו באמצע. פתח זה בחוכמה קו אחד. צרי זה 2 נקודות ישרות. זה בבינה. החסד זה סגול 3 נקודות. שווה 2 נקודות, נקודה מתחת לנקודה. זה גבורה. תפארת זה חולם. חולם זה נקודה למעלה שמופיעה. חיריק זה בנצח, נקודה למטה. קיבוץ זה 3 נקודות באלכסון. שירוק נקודה באמצע של האות. המלכות בלי ניקוד. אבל קיבוץ זה נגד מה? קיבוץ זה הוד. הוד. הוד או יסוד? מה? קיבוץ, מה זה? קיבוץ זה לא הוד. קיבוץ זה 3 נקודות באלכסון. זה ההוד. זה השורוק? שורוק, העשירית זה המלכות, מלכות בלי ניקוד. זה כל הניקוד שישנו השורוק זה בלי, אני מרגיש באלפבטה. יסוד, שורוק. אז רגע, שורוק זה היסוד? מה? שורוק זה היסוד? שורוק היסוד. והשוואה? השוואה זה גבורה. השוואה גבורה. והמלכות אין לה ניקוד. המלכות בלי ניקוד.
וזה כל הניקוד שישנו באלפבית, אין לי ניקוד אחר. אז יש בתחכמה, זה ביחד, אבל זה אותו ניקוד. אין ניקוד חדש. ניקוד לא מופיע, אין ניקוד מזה, חוץ מזה. עכשיו, יצירה העולמות, ישבותיהם של עם ישראל, באו מעולם הבריאה. זה מופיע שם במדרש תנחומא, פרשת נשוא, שאומר אותה לבצלאל, סימן י"ב, איפה היית אתה בעולם? איזה עולם? הרי מופיע שם ביום השישי, נעשה אדם בסמלנו כדמותנו. באיזה דמות? ולא, הקדוש ברוך הוא אין לו לא צורה ולא דמות. בסמלנו הוא מדבר את זה ברבים, שואל את המלאכים, של איזה, זה הדמות של זה. אדם רוצה לבנות בית, המתכנן, מה מתכנן לו? עושה לו תוכנית ומסראה לו, זה חדר מפה, זה חדר מפה, כניסה מפה, מטבח פה, כל דבר חדר שינה, סלון, כל דבר זה מזווה, הוא מתכנן לו, נכון? בלי התוכנית אי אפשר, לא בונים. אותו דבר הקדוש ברוך הוא עשה את התוכנית.